האם יש מילה שהיא צריכה ללוות את כל השנה, את האדם כל השנה, ובפרט בחודש אלול, המילה הזאת קוראים התבוננות. אדם שהולך בלי התבוננות, עליו הוא נקרא כסיל. כך מגדיר אותו שלמה המלך, היה מספיק חכם בשבילכם? תודה, חכם מכל אדם, והכסיל בחושך הולך. מה זה, מה הולך בחושך? מה ברור לא הולך? כל חייו חושך. למה? חוסר ודאות. למה חוסר ודאות? אולי, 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 אולי. כל החיים שלנו בספקות. ספק בגימטריה עמלק. אין לו שום דבר ברור בראש שלו. למה? כי לא אכפת לו האמת. היא לא מעניינת. מה זה משנה? זרום, אחי. אתה מבין את הצפה של החובר? זרום, מה אתה לבד? חיים פעם אחת. מה זה משנה? ימין, שמאל, אחורה. סע. מה זה משנה? בוא ניסע. אולי זה תאום? אז ניפול. ואם לא, אז עברנו. בית משוגעים. אנשים מטורפים, אין לך, הלו, זה החיים שלך. איך אפשר לאדם ללכת בעולם בלי התבוננות? ההתבוננות זה המפתח לכל החיים. וכל התורה כולה, הבסיס שלה זה התבוננות. ראה, ראינו שבוע שעבר, אנוכי נותן, הלו, פתח את העיניים שלך. מה, אתה עיוור? הכסיל בחושך הולך? לא, אתה צריך להיות חכם, לב חכם לימינו, ולב כסיל לשמאלו. מה זה? מה, הלב של החכם נמצא בצד ימין? יש לה על הכסיל בצד שמאל? לא, ממש לא. לב חכם לימינו, הימין זה הצד החזק, הצד המיומן החזק, והשמאל זה הצד החלש. הצדיק תמיד לב חכם לימינו, הוא משתדל להימין, משתדל ללכת על הצד החזק והבטוח. הכסיל בחושך הולך. מה זה משנה? תראה מה שיהיה, יהיה. הוא יכול לאמר על הדברים הכי גדולים והכי חשובים בחיים שלו, יכול לאמר עליהם. אנחנו לא אנשים שמאמרים. החיים הם מדי חשובים ומדי, מדי... איך להגדיר את זה? אין משהו הרי יותר מחיי האדם. בכדי לאמר עליהם? החיים שלי? החיים של ילדיי, כמו שאומרת התורה, למען תחיה אתה וזרעיך. זה לא רק החיים שלך. הרי הבן שלך, הבת שלך... הסובבים אותך, מסתכלים עליך ורואים איך אתה חי. תדע לך בן אדם, אומרת התורה, אחרי פרשת ראה באה פרשת שופטים. למה? היגיון פשוט. אחרי שראית, אחרי שהתבוננת והגעת לחקר האמת, זה כבר לא מספיק אח שלי. אדם יכול לדעת את האמת? אתם יודעים כמה אנשים בעולם יודעים את האמת? בטח, מה קרה לך? אני מאמין באלוקים, נשק את הגבות, נשק את האף שלו, נשק את האוזניים, הכל הוא מנשק. אתה מה בטח? אתה משוגע? שאין עליו בעולם. יופי. אתה שומר שבת? אז איך אתה מאמין בשם? השם אומר שאסור לך לנת שבת, והשם אומר שיחלע אותך. אז אתה לא מאמין. אם היית מאמין, לא היית מסוגע לחתור. איך אתה מחלל שבת? אתה שומר תרד משפחה? אחי, אנחנו לא בקטע. איזה קטע בדיוק, אני לא הבנתי, אם זה אסור ואתה מאמין באלוקים, איך אתה מסוגל לעשות הפוך? תשובה? אתם יודעים מה התשובה? יש לו וידעת היום ואין לו והשבותה אל לבביך. התורה אומרת וידעת היום והשבותה אל לבביך, כי השם הוא האלוהים. תדע לך דבר אחד, יש ידיעה, ידיעות יש להרבה אנשים, יודעים שתפילין זה דבר חשוב ואין על זה והלוואי עליי, כן, כל אלה עם הלוואי עליי שלהם. מה הלוואי עליך? קום תניח תפילין. הלוואי עליי, יבוא יום. אתה ישן בעמידה. לא! מה זה השטויות הללו? הרי כשאתה מבין משהו שהוא חשוב, אתה קם ועושה אותו, אתה מבין שצריך לעבוד, צריך כסף, אתה קם בבוקר? למה אתה קם? יש לי ברירה. כשמבינים עושים. רבותיי, צריכים לדעת. יש ידיעות. אנשים יודעים שיש השם. אנשים, הגמרא אומרת במסכת שבת, יודעים רשעים שדרכם למיתה. נו, אז איפה הבעיה? אלא שחלב מונח להם על כסליהם. כאילו משהו אותם אותם. זה אטום, למה יש להם מלא תאוות? זה מפריע.